המתאמן העצלן, עם איתי בוחבוט וגור מורד. שלום חברים. אהלן. אנחנו בפרק 6. פרק מספר 6. מרגש. מרגש ביותר. איזה כיף, איזה כיף. טוב, נציג את עצמנו, לא? לשם הפרוטוקול בלבד. איתי בוחבוט, מאמן כושר ויועד תזונה, בעלים של סטודיו פאנפיט, יזם, וגור מורד, האיש והאגדה. מעבד, מפיק מוזיקלי, עורך וידאו, בעלי המקום, והכי חשוב, מתאמן שלך. זה הכי חשוב. וגיסים, אמרנו את זה בהתחלה, זה גיסים. בגלל זה אנחנו כאן. בני משפחה. טוב, בוא נדבר היום על למה אין תוצאות לאנשים, מה קורה כשאין תוצאות. זה נושא כאוב. זה נושא כאוב. בוא נדבר על למה זה קורה, מה קורה כשזה קורה, מה נכון לעשות, איך למנוע. בוא נתחיל לדבר על מה קורה כשאין תוצאות. אנשים מתאמנים חודשיים, שואלים אותי, תגיד, איך זה שאני כבר לא נראה ככה? מראים לי איזו תמונה של איזה בן אדם מטורף באינסטגרם, ושם כתוב באמת שתוך 3 חודשים הוא עבר איזשהו שינוי פסיכי. אז קודם כל, לא בטוח שהתמונה הזאת אמיתית. לא בטוח שהפרק זמן הזה הוא נכון, וגם יכול להיות שאין לך את אותו ניסיון כמו שלו, או אותה גנטיקה כמו שלו, כאילו יש כל כך הרבה דברים שמשתנים, אולי גם לא התאמצת כמו שהוא התאמץ. אנחנו לא יודעים את כל הסיפור. אז אני רוצה... אולי הוא גר בחדר כושר. אולי הוא גר בחדר כושר. אז אני רוצה שאנשים לא יפתחו ציפיות מעבר למה שהם באמת יכולים. זאת אומרת שהצבת יעדים זה משהו שיכול נורא נורא לעזור לנו להבין לאיזה תוצאות אנחנו מסוגלים להגיע. עוד מה שאני מציע זה למדוד כמה מדדים. זאת אומרת, לא רק כמה אני שוקל, זה לא הדבר הכי חשוב. זה יכול להיות גם עמידות בבגדים, וזה יכול להיות היקפים, וזה יכול להיות איך אני מתקדם באימונים. אם אני מרים משקל יותר כבד, או עושה יותר חזרות, או עושה יותר סטים, או מצליח תרגיל שעד עכשיו לא הצלחתי, זה אחלה מדד להתקדמות. זאת אומרת שבן אדם שבחיים שלו לא עשה מתח, סבא, לא ירדת במשקל, אבל אתה עושה 10 מתח, אז משהו השתנה, התחזקת, אתה לא מתאמן סתם. אני יכול להגיד את זה גם בניסיון שלי. לא יודע אם אתה זוכר שסיפרתי לך, שהמון שנים לא הייתי מסוגל לקום מהמיטה בכפיפה. נכון, אני זוכר שסיפרת לי את זה. בכפיפה, בגלל שלא עשיתי כפיפות בטן מעולם, בחיי, ופתאום הגענו למצב שאני עושה 50 באימון, או יותר אפילו. נכון. ופתאום יום אחד כזה אני צריך קם בבוקר, ועושה, וקם. וזה אפילו לא קשה. לא. ממש לא. איזה כיף זה. איזה כיף זה. שוב, זה הדברים הקטנים האלה. אתה אשכרה קם בבוקר ולא מתגלגל מהמיטה. נכון. זה מדהים. ותחשוב איך זה היה מסלים, אם לא היית תופס את עצמך בידיים. לגמרי. אם היית ממשיך לעלות במשקל, והכושר מדרדר, והבריאות מדרדרת, והשרירים עוד יותר הולכים ודועכים, מה אז היה קורה? כבר היית צריך עזרה, היית צריך שמישהו יושיט לך יד לגלגול. לגמרי. אתה מבין? אז... היית צריך איזה חבל להתרומם מהמיטה. בדיוק, היית צריך לייצר כל מיני אקססוריז מסביב למיטה, כדי שתוכל לקום. אז כן, אז צאו להתאמן, חברים. זה בגדול המסר שלנו. ובגדול המסר זה שחפשו את השינויים לטובה בדברים הקטנים היומיומיים, איך זה עוזר לכם בחיים. לאו דווקא איך אתם ישר נהיים דוגמני אינסטגרם. בדיוק. ובואו נדבר על איזשהו יעד שיש לאנשים. אנשים נורא רוצים גברים קוביות, נשים רוצות פס בבטן. כן, זה אפשרי להגיע לזה. כן, זה לא תמיד לוקח המון זמן כמו שזה נראה. דווקא החיטוב הוא הרבה יותר קל מעלייה במסה, מבחינת פרק זמן. חיטוב יכול להיות הרבה יותר מהיר. השאלה היא כמה אתם מוכנים להקריב. לא כל אחד יכול להגיע לקוביות בבטן ולחיות עם זה בשלום. מה הכוונה? הכוונה היא שיש אנשים שעבורם זאת תהיה הקרבה קצת יותר גדולה. ירגישו קצת יותר רעבים, קצת יותר בדיכאון. כאילו, זה לא חייב להיות דיכאון, אבל זה יותר חוסר מצב רוח כזה, כי האחוז שומן נורא נמוך, הוא משפיע לנו גם על המצב רוח, וזה לא מתאים לכולם. לא כולם יכולים להחזיק הרבה זמן באחוז שומן הנמוך הזה, ובגלל זה גם הרבה פעמים אנחנו מחלקים את זה לשלבים. בחורף אנחנו לא עם קוביות, ובקיץ שאנחנו קצת יותר חשופים, מורידים חולצה, אז אנחנו דואגים להיות עם קוביות, מתחתבים לקראת הקיץ, ועוד פעם עושים עלייה במסת השריר במהלך החורף, ומגיעים לחורף מוכנים, לקיץ מוכנים. אז כן, אז אפשר לעשות את זה. השאלה היא כמה אתם מוכנים להקריב עבור הדבר הזה,
זאת השקעה? זאת השקעה, וצריך לראות גם אם זה מתאים לכם. לא לכולם זה מתאים, ואפשר להישאר חטובים, פשוט לא חייב את הקוביות המסורטטות ביותר. כן, זה שאוט-אוט קטן לחבר שלך מהפרק הקודם, שהוא היה צריך להבין שהוא צריך להשקיע בעניין. נכון, הוא חייב... מחכים לעדכון לשמוע מה איתו. נכון, אני מקווה שהוא ישמע את הפודקאסט. אני אשלח לו את הפרק הזה. אני אגיד לו, אחי, אתה חייב לשמוע את זה, זה בדיוק עליך, כי לא אמרתי לו את כל מה שאני חושב. אני אשמח שהוא יגיע ונעשה את השינוי הזה ביחד. זה הלוואי וזה יקרה. בוא נדבר רגע על קרוספיט. קרוספיט, זה סגנון אימון, זה שיטת אימון. מה עושים בזה בעצם? כי אני נגיד, חוץ מלדעת את השם, לא יודע מה זה. בגדול, קרוספיט זה אימון כוח, זה כן אימון כוח, זה אחלה אימון יכול להיות. יש שם קצת סכנות פציעה וכאלה, כל קהילת הקרוספיט עכשיו מקללים אותי, אבל הם יודעים שזה נכון. רוב האנשים שעושים קרוספיט נפצעו פעם או פעמיים בחיים. תשמע, נפצעים כמעט בכל דבר בחיים, כל דבר יש סיכון של פציעה, אבל אתה אומר בקרוספיט יותר. כן, אתה מגדיל את הסיכויי פציעה שלך. זה אימון שהוא רצוף. אין לך הרבה מנוחות, אתה מרים הרבה משקלים, הרבה חזרות, עושה תחנות, יש כל מיני שיטות אימון מגניבות שם, שזה כל מיני תחנות וכאלה. זה כיף, זה מעלה אדרנלין, זה אחלה דבר. מה החיסרון בקרוספיט הרבה פעמים, בעיקר עבור נשים, שבדרך כלל נשים רוצות לפתח את הפעל גוף התחתון שלהם, את אזור הישבן, כשהן נרשמות לקרוספיט, הן נרשמות פר אימון. סבבה? נגיד עכשיו אני נרשמתי לאיזשהו קרוספיט באיזושהי עיר, ואני פשוט קובע מקום באיזשהו אימון. לא תמיד הן מסתכלות מה הולך להיות באימון הזה. ואז מה קורה? הן מוצאות את עצמן מתאמנות 3 פעמים בשבוע, במשך תקופה ארוכה, אבל רוב הפעמים הן מגיעות לאימון כתפיים. זאת אומרת שזה לא מותאם אליהן. ואז הן מוצאות את עצמם אחרי שנה וחצי, עם כתפיים נורא רחבות, ופלא גוף נורא צר, וזה לא מה שהן חיפשו. הם רצו דווקא להגדיל את הישבן, ולצמצם את האזור הזה, שתיווצר פרופורציה אחרת, והן לא מרוצות מאיך שהן נראות. אז מה שאני רוצה להגיד כאן, זה שתשימו לב שמה שאתן, לא רק אתם עושים מותאם למטרות שלכם. כאילו, אתם לא יכולים לצפות לנסוע לאילת, להגיע לאילת ולנסוע צפונה, כאילו זה לא יעבוד לכם, אתם לא תגיעו אף פעם. כן. אז זה בהקשר הזה, וזה בעיקר נוגע לנשים ספציפית, העניין של הקרוספיט. אין בעיה לעשות קרוספיט, אחלה של אימון, תלכו לימים שזה עובד לכם על הישבן. וכמובן, נשלב את התזונה המתאימה. כמובן, תזונה, דיברנו על זה בשפע, פרק קודם. אנשים נתקעים גם בהתקדמות שלהם, כי הם פשוט לא צורכים מספיק חלבון. דיברנו בפרק של התזונה על כמה החלבון חשוב, שהוא אבן הבניין של השריר. ואנשים מתאמנים המון זמן ולא צורכים מספיק חלבון. ולפעמים עם אותו אימון שאתה עושה, בדיוק אותו אימון, תצרוך תזונה כמו שצריך, מספיק חלבון, אתה תגיע לתוצאות, אתה תראה פתאום שיפור משמעותי, אתה תיתן לגוף כלים לעבוד איתם, ואתה תוכל לראות תוצאות הרבה יותר משמעותיות. אז תאכלו חלבון, אל תתעקעו בגלל זה, חבל, כאילו זה החלק הקל. האמת שאין חלק קשה, אתה יודע? כאילו... למתאמן עצלן קשה להתחיל, קשה לקום בבוקר. נכון, אבל דיברנו על לדבר חיובי, ומי כמוך יודע שבאימון, גם כשאתה עומד להתעלף, אני תמיד אומר, לא קשה, הכל קל. כן, ואז בא לי להרוג אותך. כאילו, כל עוד אנחנו פה ואנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים להגיד תודה. נכון. על זה שאנחנו בכלל נמצאים כרגע בסטודיו, ומתאמנים ויכולים לעשות את מה שאנחנו עושים. כי יגיע איזשהו יום, והרבה פעמים אפשר להסתכל על סבים וסבתות, ואנשים שהם מבוגרים, שהם כבר קשה להם לזוז, והם אומרים, הלוואי הייתי צעיר כמוך, והלוואי הייתי יכול לעשות את זה. בוא, לא רק שננצל את זה שאנחנו יכולים לחגוג את יכולות הגוף שלנו כרגע, אנחנו נעריך את השנים שאנחנו יכולים לחגוג את יכולות הגוף שלנו, בזכות האימונים האלה. אז צאו להתאמן חברים, פשוט לזוז, לקבוע אימונים עם מאמן אישי, זה משהו שהוא לא must, אבל הוא ייתן לכם את הפוש הזה ואת ההתמדה הזאת, וזה יעשה לכם פלאים. זה גם אחלה רעיון למי שלא רואה תוצאות. תלכו לבעל מקצוע. אני לא אגש לתביעה לבד, אני אקח עורך דין. לגמרי. אז זה די על אותו רעיון, אני גם לא אקח מטוס ואנסה להטיס אותו לבד, גם אם זה היה חוקי, אני עדיף טייס. אז זה ממש זה, אז כאילו, קחו מישהו שהוא יהיה הטייס שלכם, הוא יגיד לכם מה צריך לעשות, ואתם, אחרי זה, באיזה שלב אולי תוכלו להתקדם גם לבד, אבל תתחילו עם מישהו
יגיד לכם מה לעשות, כי הרבה פעמים אנשים נכווים מכל כך הרבה דברים, זה גם מתקשר לסיפור של אותו בחור, שהם מקבלים אשכרה קביעה מאנשים, ומבעלי מקצוע לא טובים, שהם לא קיבלו עליהם המלצות מספיק, או מניסיון אישי, שהם פשוט ניסו לעשות את זה לבד, דרך דוקטור גוגל ודברים כאלה, ובחרו לא נכון. נכון, והם שורפים זמן ואת האנרגיה, כי המוטיבציה ההתחלתית היא הכי גבוהה. אחרי זה לא מוטיבציה, זה משמעת עצמית. כאילו, בוא, אין לך מוטיבציה להגיד, איך בא לי אימון? יש לך משמעת עצמית, אתה יודע שאתה צריך לקבוע 2 אימונים בשבוע, וזה מה שאתה עושה. גור, בוא ניתן כמה טיפים לאנשים שממש שונאים להתאמן. אוקיי? בוא... אהלן. בוא ניתן להם כמה רעיונות שיעזרו להם קצת לזוז מהספה, ולהגיד, יאללה, אני יוצא להתאמן, או האימון לא היה כזה נורא. אחד הטיפים שאני אוהב לתת, זה קודם כל את הפרסים לשמור לאחרי האימון. קניתם איזושהי גלידה שבא לכם לאכול, תגידו, אני אתאמן, ואז אני אוכל את זה, ואני אוכל את זה בכיף. אני אגיד, וואלה, הרווחתי את הגלידה הזאת. הרווחת ביושר הרווחת. בדיוק. אנשים הרבה פעמים אומרים הפוך. הם אומרים, מה, אני ארוס את האימון עם הגלידה? לא, אחי, תפרגן לעצמך. התאמצת, עבדת קשה, את הגלידה הזאת בכל מקרה היית אוכל. אז אתה אוכל אותה אחרי שהתאמנת, אחרי שנתת לעצמך משהו, זה כזה סוג של תפיחה על השכם כזה, שאתה אומר, כל הכבוד לי, איזה יופי. אז במקום לחזור הביתה מהעבודה, לתקוע גלידה, ואז להגיד, אין לי כוח עכשיו להתאמן, תגיד, וואלה, בא לי את הגלידה הזאת, אני יוצא להתאמן, אני חוזר, אני תוקע אותה. תרוויח אותה, כן. בדיוק. זו משימה. אז תרוויחו את הדברים הקטנים האלה, בעזרת אימונים. אגב, זה עובד עם עוד הרבה דברים בחיים, כאילו, תעשו רגע את המשימות, דיברנו על זה גם, תעשו מה שאתם צריכים, אחרי זה מה שאתם רוצים, אז זה נוגע גם לזה, תתאמנו, זה מה שאתם צריכים, אחרי זה בא לכם גלידה, תאכלו את הגלידה, הכל טוב. אם אתם שונאים להתאמן לבד, אז אתם יכולים למצוא פרטנר או מאמן אישי, ולהתאמן יחד איתו. זה לא תמיד קל להתאמן לבד, לא תמיד יש את המשמעת העצמית, וברגע שאתם מוצאים את הפרטנר הנכון, אבל הנכון, כי הרבה פעמים פרטנרים ולאו דווקא החבר הכי טוב שלך, או אח שלך, או בן דוד שאתה נורא אוהב. לגמרי, הרבה פעמים הם נורא בקלות, במקום אימון אתם מוצאים את עצמכם בבית קפה. אז זה כזה, כן, היו לי תקופות כאלה בתחילת הדרך. מישהו שמדרבן אותך. כן. אתה מדרבן אותו. כן. אני מצאתי איזשהו פרטנר מושלם בתחילת דרכי של האימונים, שפשוט כשלי לא היה כוח, הוא דחף אותי, וכשהוא לא היה לו כוח, אני דחפתי אותו, והיינו מתאמנים בפארקים בחוץ, וזה לא משנה גשם או שמש, אנחנו יוצאים להתאמן. כאילו זה היה ממש דוחפים אחד את השני, ולא מוותרים אחד לשני, וזה וואו. אז תחפשו את הפרטנר הזה, אם אתם לא מצליחים להסתדר לבד, ואם לא מצאתם פרטנר, תלכו למאמן, והוא יעשה את זה בשבילכם. הוא ימצא לכם פרטנר. הוא יכול גם למצוא לכם פרטנר הרבה פעמים, באימונים זוגיים וכאלה, הוא יכול למצוא מי יתאים לכם. אם קשה לכם עם המילה הזאת, אימון, אז תנסו למתג את זה אחרת. זה זמן איכות לגוף שלכם. זה פשוט זמן שאתם באים, זה כמו טיפול, זה משהו שהגוף שלכם צריך. זה מה שאני עושה. זה מה שאתה עושה. אני מגדיר את זה בתור טיפול לחלוטין. מצוין, אז לא חייב לקרוא לזה אימון. תקראו לזה במילים שנעימות לכם באוזן. זה גם יכול לשפר את החשק לצאת להתאמן. עוד משהו שמומלץ לעשות, וזה גם הוכח מחקרית דרך אגב, תעשו לכם פלייליסט של שירים שאתם אוהבים. ברור. זה אשכרה משפר את המצב רוח, ומשפר את יכולות האימון, זה אפילו משפר את הביצועים באימון. זה הוכח מחקרית. ואם אתם שונאים חדר כושר למשל, או את כל הנושא של המשקולות, אז יש כל כך הרבה תחליפים אחרים. מה שחשוב זה פשוט שתתאמנו. אתם יכולים ללכת באמת לקרוספיט, או לפילאטיס, או יוגה, טניס, ריקוד, זה לא משנה, תתחילו לזוז. כן, טפו, לא חסרים היום תחומי ספורט ואימון שונים. כל אחד יכול למצוא את הדבר הזה שנוח לו ונעים לו, ועושה לו את התחושה הטובה להתחיל לזוז. נכון, מה שכן חשוב, ואני כן מתעקש עליו, זה שבסוף כן תחזרו לחדר כושר. זאת אומרת שאתם לא חייבים להתחיל ממנו, אתם כן צריכים לפתח את המשמעת העצמית, ואת העניין שאתם כן הולכים ועושים איזושהי פעילות גופנית, ושוב, זה לא משנה לי איזה פעילות זאת, אבל בסוף, אחרי שפיתחתם משמעת עצמית, תתחילו להתאמן פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, תתחילו להעלות את זה לאט לאט, האימונים יכולים להיות בהתחלה קצרים, רבע שעה, 20 דקות, ולאט לאט תגיעו לפעמיים בשבוע, לפחות שעה,
זה חשוב לבריאות שלכם, זה מעריך את החיים שלכם, זה משהו שלא הייתי מוותר עליו for lifetime, אבל אם ניסיתם חדר כושר, נכוויתם קצת, לא זרם לכם, תעברו למשהו אחר, תפתחו את המשמעת ותחזרו. אל תוותרו על זה. מה עם אימונים של משקל גוף פשוט? אימונים של משקל גוף זה מצוין, יש בזה גם משהו כיף. אני 2 ראשונות התאמנתי אך ורק משקל גוף, ופיתחתי אחלה גוף מזה. כשאני אומר משקל גוף צריך להבהיר את זה, אולי לא מבינים את זה, שזה אומר שזה בלי משקולות, אתה בעצם מרים את עצמך, משתמש בגוף שלך בתור המשקל שאתה מרים, ובעזרתו מפתח את השרירים, ועושה בו את האימון כוח שלך. אני צודק? כן, לגמרי. זה למעשה תרגילים שכולנו מכירים, מתח, שכיבות צמיחה, יש כל מיני דרכים יצירתיות לעבוד על עוד כל מיני שרירים קטנים, כמובן סקווטים, כאילו אתה יכול לעבוד על כל הגוף גם בצורה הזאת בדרכים יצירתיות. אבל זה מוגבל, כי בסופו של דבר הגוף שלך יש לו משקל מסוים, והוא לא תוכל להרים אותו במהירות בשביל לאתגר את עצמך יותר. אז זה העניין עם אימוני משקל גוף, שמתישהו אתה באמת מגביל את עצמך בהתקדמות, ואז אתה תצטרך לעשות המון חזרות כדי לאתגר את הגוף, וזה כבר משעמם, כאילו אתה לא תבוא ותגיד, טוב, אני צריך לעשות עכשיו 40 מתח כדי להשתפר. זה כבר, האימון יהיה נורא ארוך, יהיה לך קשה להתמיד. אז מאוד חשוב גם שאנשים יבחרו סוגי פעילות שהם יכולים להתמיד בפעילות הזאת. אתה מבין? כאילו, זה משהו שבו, מתישהו אני הייתי עושה המון מתח, והייתי אומר, טוב, די, כאילו מה, אפילו לא היה לי כוח לבדוק מה השיא שלי, אנשים היו שואלים אותי מה השיא שלי, הייתי אומר, אני מגיע ל-30, אני כבר יורד, אין לי כוח להמשיך לספור, כאילו זה מעייף אותי, הספירה מעייפת אותי, לא המתח, אני יכול לעשות עוד מלא חזרות. אז משקל גוף זה אחלה להתחלה, פילאטיס זה אחלה להתחלה, באיזה שלב תצטרכו להתקדם, כנסו לחדר כושר, תתחילו משקולות, אתם בסוף תבינו כמה הדבר הזה עושה לכם טוב. גם אם אתם לא תהנו בחלל עצמו, ואולי כן, אולי תהיה הפתעה וכן תהנו. לך תדע. אתם תבינו כמה טוב זה עושה לכם. זה ישפר לכם את כל החיים. זה ישפר לכם את הרגע שאתם קמים מהמיטה, כמו שלפני רגע סיפרת, וזה ישפר לכם את הביטחון העצמי, ואת התחושה מול המראה. אתה מסתכל במראה ואתה יותר אוהב את מה שאתה רואה, ואת הסיטואציות האלה שצריך להרים כבד וזה לא מאיים עליך. לגמרי. אז מומלץ, חברים, צאו להתאמן. אני רוצה להכניס פה משהו שאולי יעודד אנשים קצת ללכת לחדר כושר וזה, כי יש גם דברים מצחיקים בחדר כושר. לא רק בחדר כושר, באימונים בכלל. בתור בן אדם שיצא לו להיות קצת בחדר כושר, אבל בעיקר מאמן בסטודיו שלי, יש הרבה סיטואציות שאתה נתקל בהן שהן נורא מצחיקות. לצורך העניין, לראות בן אדם יושב על מכשיר ועושה אותו... ופשוט מסתכל עליו ומרגיש כמה הוא מאוים מהמכשיר, והוא יושב בצורה הפוכה לגמרי, ואתה רואה את התסכול, ואז אתה רואה אותו, לוקח את המגבת והולך. עכשיו, יש בזה מצד אחד משהו קצת עצוב, כי אתה אומר, בונה, הבן אדם לא יודע מה לעשות עם עצמו, ומצד שני, מהצד זה נראה נורא מצחיק. מה זאת אומרת יושב הפוך? הוא יושב הפוך על הכיסא. כאילו, אתה צריך לשבת לצורך העניין בצורה כזאת שהידיים שלך קדימה, והוא פשוט יתיישב הפוך, הוא חשב שהוא צריך לעשות משהו אחורה. הוא לא הבין מה המכשיר עושה. הוא לא הבין איך עובדים עם המכשיר בכלל. כן, הוא לא הבין איך עובדים עם המכשיר. זה נורא מצחיק לראות את הרגע הזה שהבן אדם טיפה מתוסכל. אני בדרך כלל לא אוהב לגשת לאנשים האלה ולהגיד לו, אח שלי, אתה צריך עזרה, בוא אני אעזור לך. אתה יודע, זה צחוק פנימי, אתה לא צוחק עליו בקול רם. אסור לצחוק בקול רם. זה חוק בחדרי כושר, חוק לא כתוב, אבל אתה לא צוחק על אף אחד בקול רם, לא משנה כמה זה מצחיק. אתה הולך ואתה מציע עזרה, זה החוק. ובוא נדבר על דברים שקרו אצלי בסטודיו. יאללה, תן. 2 מתאמנות, סבבה, אימון זוגי. אני מכין לשתיהן איפ-טראסט, סבבה? מה זה? תספר למי שלא מכיר. זה תרגיל שעובד בעיקר על הישבן, שאתה אמור לגלגל את המוט מעליך, זאת אומרת, להיכנס מתחת למוט ולהרים עם הישבן במצב של שכיבה. בזמן שארגנתי את המוט עם המשקל לאחת המתאמנות, סיימתי לארגן את המוט הראשון, בזמן הזה אני מארגן לשנייה, אמרתי למתאמנת הראשונה, אמרתי, את יכולה בינתיים להיכנס מתחת למוט. בזמן שאני מסדר את המוט, אני קולט שהבחורה זוחלת, הראש שלה היה ממש מתחת למוט, ואני עושה לה,
מה את עושה? עכשיו, דמיין את הסיטואציה, כאילו היא זוחלת מתחת למוט, הראש שלה ממש מתחת לזה, מסתכלת עליי ככה, היא אומרת לי, אמרת לי לזחול מתחת למוט. אני אומר לה, אמרתי לך להיכנס מתחת למוט, לא אמרתי לך לזחול מתחת למוט, מה את עושה? מה זה לימבו? מה? זאת לא פעם ראשונה גם שעשתה את התרגיל, אני לא יודע מה עבר לה בראש, אז זה היה נורא מצחיק, אז יש הרבה סיטואציות כאלה, שבאדם כאילו לא מבין עד הסוף מה קורה, ושנייה אחת שהוא לא בריכוז, הוא עושה משהו נורא מגוחך. כשהייתי בן 17 והתנסיתי קצת בחדרי כושר, סיפרתי את זה בפרקים הראשונים, והבנתי שלא מתחבר, אני לא זוכר את השם של המכשיר, מה שזה היה וזה, אבל זה היה משהו שקשור להרמת עצמך, עם הידיים וזה, וכנראה שהמדריך שלי בהתחלה אמר לי, עוד קשה לך וזה, שים הרבה משקל. עכשיו, לא הבנתי שככל שבמצב הזה, ככל שאני שם יותר משקל, ככה יותר קל לי בעצם. אז כאילו, כשרציתי, אמרתי, אוקיי, אני מצליח את זה, אז אני אשים עוד משקל. אז אני... הרגשת. עכשיו, באיזה שלב הוא בא אליי, מסתכל, אמר לי, אחי, זה לא נדנדה. ואני כזה, אבל הרגשתי שזה קל, אז רציתי לשים עוד משקל. אמר לי, הפוך, אתה רוצה להרים את עצמך? תרים את עצמך, לא אם המשקל עוזר לך פה. כן, זה גרביטון, הוא עוזר לך במקבילים או במתח. איך הבנת אותי ישר? אהבתי שהבנת אותי, למרות שאמרתי לך שאני לא זוכר בכלל מה זה המכשיר הזה. כן, אז יש מכשיר כזה, וכן, אנשים לפעמים לא מבינים איך משתמשים בו. אני בעצמי יצא לי להיות בחדר כושר, כששאלו אותי איך משתמשים במכשיר, והסברתי לאנשים. כי זה לא ברור, נכון? זה לא ברור, זה לא ברור, אתה בסדר. שאני לא ארגיש שאני... זה לא הדבר הראשון שעולה לך לראש, אתה לא מצליח להבין כל כך מה זה המפלצת הזאת, איך הדבר הזה עובד. טוב, אז אמנם לנושא של הפרק קוראים למה אנשים נכשלים, או מה לעשות כשנכשלים, כן. אבל בעולם הכושר, במיוחד בחדר הכושר, להיכשל זה דבר חיובי. זאת אומרת שאני רוצה שאנשים במהלך הסט של האימון, הם יגיעו לכשל, זאת אומרת שהם לא יוכלו לעשות אפילו לא עוד חזרה אחת, או שיהיו קרובים לשם, גג עוד 2 חזרות ספר, כי כן. המחקרים מראים שזה מביא לאותה תוצאה. אתה אומר לי לפעמים, בוא נעשה את זה בלי לספור עכשיו כמה סטים עושים את זה עד כשל, עד שאתה לא יכול. עד שאתה מת, כאילו עד שאתה ממש קורס לתוך המכשיר, שם אנחנו נעצור. אז... זה באמת אומר גם שניסית ועשית עד... קצה היכולת שלך, הגעת לקצה היכולת באותו רגע. נכון, אם אתה לא תאמץ את הגוף מספיק, הגוף לא יבין שהוא צריך להשתנות. אז אתה גם לא תראה איזשהו שינוי. אז חשוב כן לאמץ את הגוף ולהגיע ממש עד כשל. אתה יודע, בסטודיואים של אימונים קבוצתיים כאלה, יצא לי לפגוש כמה נשים שהיו שם, הן אומרות לי, כשהן מגיעות אליי לאימון, ואני אומר להם, אוקיי, כמה את חושבת שאת יכולה להרים? אז היא אומרת לי, לא יודעת, בדרך כלל אני לוקחת את 2 קילו. אני עושה לה, מה זאת אומרת? היא אומרת, כן, ברגע שמתחיל האימון, יש מלחמה על מי לוקחת את המשקל הכי קל. הכי קל, אתה מבין? התפיסה היא כל כך שגויה. עצלנות. כאילו, הן רבות מי ייקח את המשקל הכי קל, שהיא חלילה לא תדפק עם 4 קילו. שגם, 4 קילו זה משקל בדיחה, הם עושות את כל האימון עם 4 קילו, כאילו. יש גם חיסרון בקטע הקבוצתי, כי בעצם, כדי שזה יתאים לכולן, אז יש כנראה מדריכה אחת שעושה מה שנוח ומתאים לה, או שהחלשה ביותר מכתיבה את הקצב. אז יש מישהי שהיא הטובה ביותר בקבוצה, והיא מסוגלת לעשות אפילו עוד יותר, אבל היא לא מתקדמת, כי זה קבוצתי. נכון, זאת הבעיה שלי עם אימונים קבוצתיים. באימונים קבוצתיים, אי אפשר לשים דגש על האינדיבידואל. אז אתה מפספס את היכולות שלך. זאת אומרת שבן אדם שעכשיו יכול היה לבצע אימון שמותאם אליו, ויכול להשתפר בו הרבה יותר, באימון קבוצה הוא יפגום ביכולות שלו, בקצב התקדמות שלו. זה לא אומר שבהכרח הוא לא יתקדם, אבל הוא לא יכול לשמור על אותו קצב. ובהכרח רוב האנשים שנמצאים באימון קבוצתי, לא יגיעו לכשל הזה. נכון. ברוב המקרים, נכון. או שהם גם מסתכנים בפציעות, שזה מה שדיברנו בנושא של הקרוספיט, שאתה הרבה פעמים מנסה להגיע לאותה יכולת, אם אתה החלש, אתה מנסה להגיע ליכולת של החזק, כי קרוספיט זה קצת תחרותי, אז אתה מתאמץ קצת יותר ממה שהגוף שלך אמור, ושם אתה נפצע. אז בסוף חדר כושר, יתרון בחדר כושר, זה שאתה יכול לעשות את הכל נורא מבוקר.
אתה יכול להתאמץ בצורה מבוקרת, אתה לא צריך להיפצע, אתה יכול לשמור על עצמך. ויש שם איזה מדריך תמיד שיעזור לך, ישמור עליך, או חבר, או מישהו שישמור עליך. כן, תמיד יש את הפרטנר הזה שאפשר להגיד לו, אח שלי, בוא שים יד, בוא תשמור עליי רגע. טוב, חברים, היום היה לנו פרק קצת קצר מהרגיל. אבל נגענו גם בהרבה נושאים קטנים כאלה. נכון, נגענו בדיוק בנקודות שמשפיעות על למה אנחנו נכשלים. אני מקווה שעזרנו לכם, ואנחנו מקווים שתיישמו כמה מהטיפים האלה. לגמרי. אני הייתי איתי בוחבוט. אני הייתי גור מורד. ומפיקה אותנו... בת אל פנחס האחת והיחידה. האחת והיחידה. נתראה בפרק הבא. בפרק הבא כנראה יהיו אורחים נורא מעניינים. למה אתה ישר אומר? יכולת להגיד, מחכות לכם הפתעות. אולי לא נהיה פה לבד. אולי, לא יודע, משהו. מחכות לכם הפתעות. או, אתה רואה, עכשיו יצרת בילדאפ, ועכשיו הם ירצו להמשיך לפרק הבא, ויחכו לפרק הבא. נתראה בפרק 7. יאללה. המתאמן העצלן, עם איתי בוחבוט וגור מורד.